התחלתי כזה. אז מה קורה כולם? כאן אור, חדש את העונה חדשה. אוקיי. מה זה? וואי. וואי, וואו. אוקיי, יאללה. אני פה עם ניתאי תגיד שלום. שלום חברים. יופי, מצוין. אוקיי, אנחנו עושים לעשות פינה. תקשיב, כל המפה שעפרה. אני עושה משחק אחד. מה זה הנשק הזה? ומה זה אחי? מה זה אחי? מה זה המטבעות האלה? לא יודע, חיבור, נראה לי... לכאן. מה שמה? טוב, יאללה, אני זורמת. יאללה, רד, זה המחקר. זה בטח סתם התחיל, יאללה, יאללה. ואפס זר, גדי. זה... אחי, מה זה? רגע, נשאר בכלל, אני לא מקווה שנשאר פעם. בטח נשאר פעם. ראיתי, נשאר, זה שוטגן אבל אחר. מה? גם יש את זה. מי זה האיש הזה פה? מי זה אחי? אוקיי. מה זה שפיץ? אוקיי, לא יודע, עסקתי את המקום. מה זה? קיבלתי נשק, אני לא מושג מהו. למה המינים היו שונים? למה המינים שונים? אחי, מה זה הנשק? קצת נשק ואני לא יודע מהו. אוקיי, נראה לי, אני אתן לך את זה כאייר. נכון, אפשר לשים מחקרים. מה זה הריצה הזאת? אחי, רק ליאן, אני לא שם את זה. אני שונה. קצת המשחק. אחי, מה זה? קיבלתי אחי, מה? בוא נראה את יאללה. הנה, שוטגן, אחי, מצאתי שוטגן. נראה שוטגן מאוד לא. אבל מה זה הפסים האלה? מה זה אחי, קיבלתי ספונית? מה זה? איך נתרגל? אחי, מה זה הליכה הזאת? ועוד הריצה אחי, תסתכל על הריצה אחי. אני לא רוצה להרס אחי, יש כאן מישהו למעלה, אני אמור להרוג אותו? יריתי בו. נט. אתה רוצה? ממש אחי, בוא מהר אליי. בוא, תקום אחי. בוא אחי, בוא אליי. חסם את הקיר, שם לי עיגול, חסם את הקיר, דפק לי ריבוע. יש את ה-HP, הלכתי רגע לצד לשים ה-HP. אחי, איזה בוס, מעניין. יש פה כספת, זה אומר. רגע, עשיתי לי נשק חדש, מה זה? אני כבר פעם. אני בא, אתה לא רואה, אני כאן, אתה לא רואה. הנה, אחי! הורדתי לעצמי פרייק. כן, אבל איפה הבוס? מה? מה? רגע, אין כרטיס? לא נחתו איתנו. מה אני לא נפול כרטיס מהכרטיסים? יכולת ללכת בזמן שאתם בביג. מה? כן, אתה לא יודע? מתי אפשר לעשות את זה? עיקרון עכשיו. מה? עוד נשק, מה זה? סנייפר. מה זה? זה כל נשקים פה מוזרים. מה זה הנשק הזה? מה זה? אחי, מה? הכל חדש. מה זה נשק? מה זה? החלפתי, מה זה? אחי, אבל... זה שוטגן.
אמא, מי זה? איש, מת, נוק. מת, יופי. לא, טובים. אני רציתי, יפה. סליחה, אני מצטער. יופי, טובים, הורדת לו מלא. הורדת לו הרבה. לא, הורדת לו הרבה. מה קרה? אני יכול. רגע, אני שם פיץ. מה, אחי? מה? החיים שלי... מה קיבלת? אני יודעת. אחי, תראה, הנה, זה כספת, בוא, הנה. זה כספת, בוא איתי. איזה כספת? מה הכסף? איזה בוא למטה, אז בטח מהבניין הולכים יורדים. זריז בו. אני עדיין ברור שם בסרטון. בוא אליי. נתתי את הדרך לרדת. מה? איך אתה? מה, אתה הקוסם. הנה, אחי. מה? אני לא יכול לבוא איפה אני. זה לא כבר. אני מחכה לך, אני לא פותח אותה בלעדיך. אומייגאד. מה זה? רק אני יכול. אני! אחי, מה זה? טוב, בוא נראה מה יש שם. מה זה? זה סרטון. פיבה, מה זה פיבה? מה זה הדברים האלה? מה זה, אחי? מה זה הנשקים האלה? מה זה? מה זה? קארי. מה? סקארט? מה? מה זה? כן, אם בא לי. כמה. אחי, אני ישיר. מה? איזה כדורים? קח. לי אין כדורים. לי אין הרבה כדורים. אין לי כאילו שם אין בכלל. יש לי בקושי כדורים. תני לי אצלה. אמרת שיש לך מלא כדורים, אפשר קצת? ממה? יחסית פעם וכזה, לא יודע מה זה. אל תיגע, אני רוצה לראות אם אני לא מביא הרבה, כי אני לא יודעת. לא, זה מלא. בוא קח. תודה רבה. תודה. רגע, יש לי סנייפר. מה זה? יש לי אקדח עם כוונת, איזה כוונת. מה זה? זוז, ניסיתי משהו. חזק. רגע, אז לא, אין פעם, אחי. ומה הקשר לגו? אין לגו. שיש. לא יודע, אבל... יאללה. מה זה? מה זה? יריות. לא, זה אני, זה ממני. לירות, אחי! זה מוריד. אני זוריד מלא. בוא, אחי, מקיט. מה? אחי, אתם... אתה יכול ללכת בזמן המת. רגע, זה הקליק את זה? זה פשוט שם לי את זה בתוך שנייה. שם לי את זה בתוך שנייה, אחי, מה? זה מה? עכשיו אני אשמח אם יהיה לי הילים. אני מחזיק. מה זה הסניון הזה? לא יודע. אמא! אליי! אמא, אני גרוע לי! אליי, אחי, מת. חבר... הנה, מיניס. כן, נשקתי מיני אחד. אהבתי את זה שאפשר לרוץ. מגניב. אין לי כמעט... אם מישהו ידפק באחד אחרי, אני מת עם האחת. טוב, בוא, אתה יכול ללכת בזמן המיניס. אני לא שמתי מיניס. אני חייב עוד. אני חייב את המקסיק. בזמן שאני... משהו כזה. אהבתי. גם ב-HP. לא מקווה שזה בסניוני. מה? זה עושה לי כזה שליטה. בוא אליי, יש לי אופנוע בוא. בוא. קח.
מה? איזה פלזנט פיצה? יש פלזנט פיצה? יש פלזנט פיצה, אחי, מה? פלזנט פארק. רק אומר לך שיש לי כאילו... לעבוד חיים. אין לי גם בית. טוב, זה טוב, זה מביא חיים. ומלא צנוניות. יש. אחי, אפשר לקפוץ. לא לי גם. כן, יאללה. זה וויק. סתם. יאללה. לא אמרתי, אז מה הקשר עכשיו לגו? לא אתה תן. בוא נלך לברוק. בדיוק. מה? יש מיני. גם חוקים. קיבלנו! אולי בוא, תעמוד אותו. ככה, קטע שלך. זה לא היה לו קטע ראשון. איזה לא רוצה לדעת תוכנית. יופי, טוב. כן? קח את מה שנשאר. יש פה מלא דברים שנשארו פה. קח. וואו. אני שומעת, אגב. אחי, אתה לא חוקים. לבורים שלי. יאללה בוא. מי שלך אחי. כל אחד שלי. אפשר לנסוע יש ג'יפ! אפשר לנסוע בג'יפ? אחי, זה לא נותן לי לנסוע בג'יפ. אני בג'יפ. מה? אפשר לנסוע בג'יפ, אחי? אני בג'יפ? אפשר לנסוע בזה, אחי? לא הבנתי את הקש. מה אתה רואה פה? איפה? זה! אנשים. איפה? קניות. עליי. פגוע מה... אחי, איזה אחד דפקתי לו. איזה אחד דפקתי לו. אני מת. לקחתי בנדג'ים? לקחתי... יאללה, בוא. אחי, בוא. אני באה... מי שלך? כל אחד מוכן. לא, יש לי שם לא... אבל יש פה ג'יפ, אחי, שאפשר להיכנס אליו. איפה אתה רואה פה ג'יפ? זה! מה זה? אז על מה אני עומד עליו? זה טקסטור, אחי? באו לעמוד עלינו? מה אתה רואה, אחי? לא, איפה ג'יפ? אבל זה שחור, זה מתאים, זה מוחלט. זה מוחלט, לא יודע איך אתה לא רואה. מה זה הדבר? הנה, אתה לא רואה את הג'יפ הזה? הנה, ג'יפ. רואה? הנה, אמרתי. בוא? למה זה אפשר והקודם לא? היה שם קודם. יואו, יש ג'יפ, אחי. יש ג'יפ. אני לא מאמין, אתה רואה קודם. איזה, אתה ג'יפ. בוא לשם, יאללה, בוא, כן. באתי להביא לנו כל כך יפי. זה מה שראינו מקודם, זה מה שראיתי מקודם. יש איזה 1,050 חיים. טוב, יאללה, אחי. וואו, אחי. זה לא יעזור לך שם, תגיע. אנשים. הנה, אני רואה איפה. לא, אני לא יכול להביא. קבענו איפה HP מת. אני מת. יופי, יאללה. הוא משחקים טוב, יש לנו משחק טוב בזה. עוד בן אדם. מה זה? פעמיים, לא קיבלתי מגן, אחי. אז שנייה, המגן עצמו. אחי, תביא. תביא אותי. מה? אתה מת? בא. אני בא. חמור, וואי. לא. קח אותי. הוא יפק אותי? אחי! מה זה היה? זה היה חצי פעם? מה זה? על מה הרגו אותי? וואי. טוב, זה היה סרטון היום, נתראה בסרטון הבא. לא תכף ננצח.